אחד לבד. והיה אחר כך צריך לדאוג לנו, לאחי משה ולי. אז הוא הסתובב, התעניין, קיבל אינפורמציות שיש פרטיזנים פולנים. והוא הגיע לפרטיזנים האלה והציג את עצמו שלי יש שני אחים ואנחנו שלושתנו רוצים להתגייס לקבוצה שלכם. אז שאלו אותם מאיפה אתם? אנחנו מסלובקיה, הרי לא דיברנו פולנית. מסלובקיה, אז למה? למה ברחתם מסלובקיה? מפני שהיינו בצבא, הרקנו מהצבא. זו הייתה טענה שלו. והם האמינו. אותנו, את משה ואתי לא הכירו. אבל הם האמינו ואמרו, בסדר, אתם מצטרפים. הצטרפנו, שלושתנו. ובעצם עברתם את הגבול לפולין? עברנו את הגבול לפולין. זה היה בגבול. ברור. זה היה בגבול, ממש. אבל עברתם לצד הפולני. עברנו לצד הפולני. אני רק רוצה לשאול, אתם עוזבים את הבונקר ביער כי פשוט נגמר האוכל, נכון? נכון. הבונקר נשאר אחר כך. הוא היה מוסווה בהתחלה. כשעזבנו אותו, אפילו לא הסווינו אותו. אמרנו שאנחנו לא חוזרים לכאן. באנו לפולין והגענו לפרטיזנים. איפה הם היו? גם ביער? גם באיזה? גם ביער, כן. בהרים. היו שם הרים גבוהים, והם היו בדרך כלל ביער. והצטרפנו אליהם, והיינו איתם בערך שבועיים, שלושה שבועות, מקסימום. מה הם עשו, הפרטיזנים הפולנים? בעצם נגד מי הם נלחמו? הם היו שונאים את הגרמנים, שונאים את הרוסים, ושונאים את היהודים. ואנחנו לא גילינו שאנחנו יהודים. אנחנו אמרנו שאנחנו סלובקים, אבל לא יהודים. אמרתי לה שהתירוץ היה שאנחנו ערקנו מהצבא. והם קיבלו את זה, לא עשו בדיקות. אבל אתם הבנתם שהם אנטישמים. שמענו, ראינו, נוכחנו איתם ביחד שהם אנטישמים, שונאים יהודים. הגענו לאיזשהו כפר. הגענו לאיזשהו כפר, ושם היה באחד הבתים הסתתר יהודי צעיר. בשביל מה הפרטיזנים הגיעו לכפר? מסתובב, מה עושים הפרטיזנים? נודדים ממקום למקום, נגד הגרמנים. היה להם נשק גם? היה להם... בוודאי, היה להם נשק. וממש, אני מדברת עכשיו על הפרטיזנים הפולנים. הפרטיזנים הפולנים. היו להם ממש פעולות נגד הגרמנים, או ש... לא היה משהו מיוחד. מה שהוא היה, שהיו עורבים בכבישים, ביער, ואם עבר אוטו רכב גרמני, היו יורים בו, הורגים את הנהג, ולוקחים את התוכן של מה שיש באוטו. הם היו עושים מערבים, מחכים שאיזה גרמני יקלה למערב פשוט. כן. משהו כזה? משהו כזה. אני לא עשיתי שום פעולה איתם. כל הזמן אני הייתי הכי צעיר מכולם. היה לי נשק, אבל כשהיינו באחד הכפר... הגעתם לכפר, אמרת, שם מסתתר צעיר יהודי. צעיר יהודי שכפו לו הרגליים מקור. היו לו רגליים כפועות מקור. והם נכנסו הביתה, והסתכלו, עכשיו שאלו מי זה, אז הוא אומר, זה איש כך וכך. הוא ז'יד, יהודי, כן, אמרו לו שזה כן, הוא הסתתר אצל הכהן הזה. הם הוציאו אותו החוצה, לקחו ממנו את מה שהיה לו בכיסים, כסף, והרגו אותו בעירייה. אנחנו הזדזענו מהמבצע הזה.
ואז קיבלנו פחד. איך אתה מסביר את זה? שהם היו, נלחמו כל כך נגד הגרמנים. אבל נגד היהודים היו אנטישמים. הם היו כל כך אנטישמים שפשוט... אותו האיש שהרג את היהודי, כן? הוא רצה לקחת ממנו את הכסף. מה, הוא ישאיר אותו ככה? הוא אומר, הוא בן כך אדם שהוא אין לו רגליים. אז הוא הרג אותו, אולי מתוך רחמנות, אבל אני לא מאמין שזה רחמנות. זה לא נשמע רחמנות. הפולנים הם אנטישמים הכי גדולים.